לאן שלומית ומנשה הלכו? אני לא יודע. לא מפריע לך שהוא מסתובב איתה כך? למה שיפריע לי? מכיוון שלפני שהתחתנתם הם ככה התראו. התראו, אני אומר. לא יכולת לזוז שר במערה בלי שהם התגלגלו לך בין הרגליים. טוב, משה, עברו כבר כמה שנים, לא? אבל הוא תימני. אלה לא שוכחים כלום. לא שקל שאתה חייב להם, ולא נערה שיצא עם אחר. הוא חתיאר, לא? חתיאר, אבל הוא לא גת. הגת הזה עושה אותם בוק ג'וניס את התימנים. טוב, אבל מה אתה רוצה, משה? אתה רוצה לשגע אותי? תפסיק להיות כזה קנאי. אני לא מקנא. לא מקנא. תסתכל על הפרצוף שלך, כמו לימון אתה נראה. הם ידידים, הם לא יתראו הרבה זמן. אז תן להם להסתובב. מה הם יכולים כבר לעשות, אה?